כללי. אם מסתכלים על המציאות דרך פרספקטיבה שיש אין סוף מקום, אין סוף זמן, אין סוף יקומים, אין סוף הכל, גם אין דבר כזה של סיבה ותוצאה. אבל גם אין דבר כזה של הכללי. למה? כי שום דבר לא משתנה בכלל. אומרת, סיבה ותוצאה אפשרית רק כאשר אין לצח כל האפשרות בכל מקום בכל זמן, ואז השינוי, או שהוא נעשה באופן אקראי, או שהוא נעשה באופן סיבתי. אבל אם הכל קיים כל הזמן, כל מקום, אז גם אין שום שינוי, אין מקום, אין זמן, אין סיבה, אין תוצאה. בקיצור, מה שאני מנסה לומר, שההבנה הזאת של היקומים הקבילים משנה לך את כל התפיסה שלך. על הבחירה החופשית, על הסיבתיות, על האקראיות, על מה שאתה רוצה, על משמעות החיים, על תכלית החיים, על המוות, על החיים. על כל זה משנה לך, זה משנה לך את כל תפיסת המציאות שלך מכל מיני. אני חושב שהבנתי כל מה שאמרת. אני חושב. נו? אבל... הוא עוד חושב. אבל... זה בעצם, אני צריך לחוות, כדי באמת לחוות השינוי של המציאות, אני... צריך להיות משוכנע שזה ככה. צריך להיות משוכנע שזה ככה. נכון. ואם בא לך, להיות משוכנע שזה ככה. תבדוק. יפה. אמרתי, תבדוק. מקסימום תהיה משוכנע שזה לא ככה, ואז תהיה בטוח שזה לא ככה. כי תבין, גם אם תהיה בטוח שאני טועה, גם אז חוויית המציאות שלך תשתנה. כי כרגע, בגלל שאתה לא בטוח אם אני צודק או טועה, אז חלק מחוויית המציאות שלך היא נגזרת מהאופציה שאני צודק. נגיד שאני אומר, נגיד שרע לך מה ללמוד. אתה לא יודע ללמוד או לא ללמוד. אז חלק מהחוויה שלך נגזרת מזה שאולי יש אפשרות שאני באמת איפשהו לומד או לא לומד. אבל אם אתה תהיה בטוח שאין אפשרות כזאת, גם אם תהיה בטוח שאני טועה, גם אז חוויית המציאות שלך תשתנה. כי אז אתה או שאני לומד או שאני לא לומד. זהו, אין לסוף. זהו, זהו, זהו. כן. זאת אומרת, לא משנה, כך שתהיה בטוח. אתה חשבת עליו באופן יחסי. אם היית חושב עליו בכלל, לא היית יכול להבין אותו. באופן יחסי חשבת עליו. לא חשבתי. עכשיו, למה אני... עכשיו, תבינו, נגיד אם נדבר איתו, בתכלס, נגיד שאני מדבר איתו. מה זה שונה לדבר איתו, משל לדבר עם קיר, בתכלס? הרי מה זה קיר? אטומי, מה זה? הוא אטומי. למה מדבר איתו על המקיר? אלא מה? שיש יקום שבו גם הקיר מדבר. לכן אני יכול לדבר עם איתו. לא, כי בתכלס, מה אתה שונה מקיר? כאילו, אם אתה שונה אופן רציונלי, מה אני מדבר איתך? זה אטומי, זה אטומי, מה אני רוצה מהקיר? אני יכול לדבר עם מה אני שונה. אם לא הייתי מגיב בכלל, לא שונה. אז אולי אני אתחיל לדבר עם הקיר ואולי יגיב איתי. אולי אגיב לי, אז אני אומר לך שיש מקומות אחרים שבהם הקיר מגיב ואתה לא מגיב. כי אתה לא שונה, מקיר בסופו של דבר, זה אטומים וזה אטומים, שהוא בצורה כזאת, זה הכל. ונמשיך.